בוקר טוב. ארצות הברית קיבלה את ההחלטה הנכונה כשהחליטה לסגור את משרדי אש"ף בוושינגטון. הפלסטינים מסרבים להיכנס למסע ומתן עם ישראל, ובאותה עת הם גם תוקפים את ישראל בטענות שווא ופורומים בינלאומיים. ישראל מעריכה מאוד את החלטת ממשל טראמפ ותומכת בפעולות האמריקניות שנועדו להעביר לפלסטינים שהסירוב להיכנס למסע ומתן עם ישראל והמתקפות משולחות הרסן נגד ישראל לא רק שלא יקדמו את השלום, הם בוודאי גם לא יטיבו עם הפלסטינים. אתמול ציינו 17 שנה למתקפת הטרור העצומה נגד העם האמריקני במגדלי התאומים בניו יורק, בפנטגון בוושינגטון. הפעולה הזאת נעשתה על ידי אל-קאידה. אל-קאידה העבירה את הלפיד, אם אפשר לומר כך, לפיד הטרור לדאעש, ובמקביל גם איראן מקדמת טרור בינלאומי. העולם מאותגר על ידי טרור של האסלאם הקיצוני, שיעי קיצוני מצד אחד בהנהגת איראן, סוני קיצוני בהנהגת דאעש, אבל לשתיהם מטרה אחת, לחסל את חברות החופש כפי שאנחנו מכירים, לחסל את ישראל, בסופו של דבר לחסל גם את המערב וגם אחרים. הגיע הזמן שהעולם יתאחד במאבק נגד ארגוני הטרור. הוא עשה זאת בהיקף מסוים במתקפה נגד דאעש, אבל הוא אינו עושה זאת מול איראן, להפך. מה שאנחנו רואים זה שבשעה שאיראן שולחת חוליות טרור לאדמת אירופה, מנהיגי אירופה מתפייסים ומפייסים את איראן. באותו שבוע שחוליות הטרור אמורות לבצע את הפעולות שלהם, שאנחנו עזרנו בסיכולן, הדבר הזה אינו מתקבל על הדעת. הפייסנות מול איראן היא מתקפה, מסייעת למתקפה בלתי פוסקת על הערכים ועל הביטחון של החברות החופשיות. והגיע הזמן שממשלות המערב יצטרפו למאמץ החזק והברור של ממשל טראמפ נגד ממשל הטרור, משטר הטרור בטהרן.